פרשת בו. ויאמר אדוני אל משה בו אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני אדוני. ויבוא משה ואהרון אל פרעה ויאמרו אליו, כה אמר אדוני אלוהי העברים, עד מתי מאנת לענות מפני? שלח עמי ויעבדוני, כי אם מה אין אתה לשלח את עמי, הנה אני מביא מחר הרבה בגבוליך. נודי הנה אני, פסקונה לפחומינוני להבק שווה. Il y a un autre nom juste après. Certains disent Hinini. Nous, notre minak, c'est Hinani. Wechisat ein haares. Welo yuchal lirot et haares. Weachal et yeter hapeleta. Hanish eret lachem min habbarad. ואכל את כל העס הסומח לכם מן השדה. ואטנציון, תחולו סא אילו סא סומח אסדי. ומלאו ותיך ובתי כל עבדיך ובתי כל מצרים. Donc vaté, on fait la gaïa sous le bête et le chevarolir sous le tao. Parce que si on ne fait pas la gaïa sous le bête, ça devient ouboté. Donc il faut faire ouvaté. Asher l'orao avotecha wa avot avotecha miyom heyotam al ha'adama עד היום הזה ויפן ויסה מעין פרעה ויומרו עבדי פרעה אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש. רגעתי רבותי לדיפרנס אונטר פשטה יקדמה. עד מתי יהיה זה לנו, מתי אופי אמפיטרי דונק פשטה מלו קדמה, יהיה זה לנו למוקש. שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהיהם, הטרם תדע כי אבדה מצרים. ויושב את משה ואת אהרון אל פרעה,
ויאמר אליהם, לכו עמדו את אדוני אלוהיכם, מי ומי ההולכים. ויאמר משה, בנערינו ובזקנינו נלך, בבנינו ובבנותינו, בשוננו ובבקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. ויאמר אליהם, יהי כן אדוני עמכם, כאשר אשלח אתכם ואת טפיכם, ותאו איתי, ספה למם שוז, ואת טפיכם, ראו כי רעה נגד פניכם, לא כן, לכו נא הגברים ועבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים, ויגרש אותם מאת פני פרעה.